כשתושב מרגיש חלק מקהילה ויודע שבעת צרה כמו בעת שמחה, הקהילה תהיה לצידו, הוא תושב המרגיש ביטחון וחוסן אישי, וזאת המשימה שלנו, לסייע ליישובים להעצים את תחושת השייכות הקהילתית ולהגביר את הסולידריות החברתית. בהגיעי לפני 3 שנים לתל עדשים, יזמתי את המועדון שאני קורא לו מחשב לכל גיל. ופה המתנדבים הצעירים מגיעים באופן אינדיבידואלי לבית הזקן ומלמדים אותו על המחשב. פנו אליי 2 בנות נחמדות שהעלו את הרעיון הזה של משחקייה, וזה מאוד מצא חן בעיניי. הפרויקט שלנו הוא פרויקט שישי קפה. הרעיון הוא לאסוף את הקהילה ליום שישי בבוקר שכולם ככה פנויים ולעשות בית קפה של המושב. הייתי מורה לחינוך מיוחד, ותוך כדי עבודה התחלתי לפתח אמצעי המחשה. היות והמוצר תפס תאוצה, אז הצטרפה עוד חברה ותיקה, עוד חבר ותיק, עוד אחד ועוד אחד. יש להם סיבה לקום בבוקר למען משהו. מה שעשיתי בראשית דרכי, פגשתי כמה צעירים הולכים ברחוב, אמרתי, חבר'ה, בואו אליי הביתה, אני אעניין אתכם במשהו. סיפרתי להם, הם נדבקו בזה, הם התחילו לעבוד וזה הוסיף להם המון. מגיעים אלינו מהורים צעירים שכרגע שמו את הילדים בגן, ועד באמת ותיקי המושב. אני חושב שזה יוצר מעגלי שיחה, וזה מה שרצינו, שאנשים ישבו וידברו ויכירו. הצורך להקים את המקום פה, עקב זה שלא היה לי כל כך מה לעשות איתם אחרי הצהריים, אז הרגשנו שיהיה פה כיף לכל הילדים, שיהיה מענה אחרי הצהריים, משהו שהאימהות יוכלו גם ליטול בו חלק. ילדים נהנים, זה כיף להם. האימהות מרוצות שיש מה לעשות אחרי הצהריים, וכולם מורווחים. וכמובן זו הרגשה נפלאה, לתרום לקהילה ולהרגיש שאת עושה משהו בשביל הקהילה שלך. יש פה חברה טובה, קשר הדדי, תחושת יצירה, תחושה של תרומה, כי כולם עובדים בהתנדבות. התרומה שלי מעבר לסיפוק של מה שקורה, הבין אישי שלי עם הוותיקים, אז נתן לי גם אפשרות להכיר חלק גדול מהוותיקים. בתוך זמן קצר מאוד השתלבתי ביישוב, ואני מרגיש כאחד מהאנשים כאן. כאגף קהילה ורווחה ובכלל כמועצה, אנחנו מעודדים פיתוח של תוכניות ביישובים. בזכות עשייה של תושבים, מתנדבים מתוך היישוב, שהם בבחינת מכפילי כוח, ניתן למנף את הפעילות ולהפוך אותה לעשייה משמעותית.